אנחנו ביפו עתיקה, בכיכר השעון, ואתם נראות את עץ השוח, עץ חג המולד, ניצב לו בגאון במרכז. אני מאוד שמח מהשינויים שקרו, בפעם הראשונה החביאו את זה באדרומדה, ואחרי זה בנמל יפו, ועכשיו שמים את זה בגאון במרכז העיר. אני מאוד שמח. מקווה שאתם שומעים אותי, אתם נראות כאן את השעון עצמו. הכיכר, כאשר... שם, יכול להיות בסוף, אחרי הרמזורים זה אבולאפיה, השוק היווני אורתודוקסי, בית הממשל סריה החדש שפוצץ, המוזיאון שהיה אמור להיות של הטורקים, ונראה מה יקיימים, יופי, יש לנו פה עץ מולד.